יוחאי. ספר ירמיהו, פרק למד א', פסוקים כ"ח עד וכולל למד ד'. בימים ההם לא יאמרו עוד אבות אכלו בוסר ושיני בנים תקהנה. כי אם איש בעוונו ימות, כל האדם האוכל הבוסר תקהנה שיניו. הנה ימים באים נאום יהוה, וחרתי את בית ישראל ואת בית יהודה ברית חדשה. לא כברית אשר קראתי את אבותם ביום החזיקי וידם להוציאם מארץ מצרים, אשר המה הפרו את בריתי, ואנוכי בעלתי בם. נאום יהוה. כי זאת הברית אשר אכרות את בית ישראל אחרי הימים ההם, נאום יהוה. נתתי את תורתי בקרבם, ועל ליבם אכתבנה. והייתי להם ליהוה, והמה יהיו לי לעם. שוב, כי זאת הברית אשר אכרות את בית ישראל אחרי הימים ההם, נאום יהוה. נתתי את תורתי בקרבם, ועל ליבם אכתבנה. והייתי להם ליהוה, והמה יהיו לי לעם. שוב, כי זאת הברית אשר אכרות את בית ישראל אחרי הימים ההם, נאום יהוה. נתתי את תורתי בקרבם, ועל ליבם אכתבנה. והייתי להם ליהוה, והמה יהיו לי לעם. ולא ילמדו עוד איש את רעהו ואיש את אחיו, לאמור, דעו את יהוה, כי כולם ידעו אותי, למקטנם ועד גדולם, נאום יהוה, כי אסלח לעוונם ולחטאתם לא אזכר עוד. כה אמר יהוה, נותן שמש לאור יומם, חוקות ירח וכוכבים לאור לילה, רוגע הים ויהמו גליו. יהוה צבאות שמו. סלאם.